היי, קוראים לי ענת, אני בת 26. מה שמביא אותי אליכם היום זה הקשר שלי עם סבתא שלי. היי ענת, אני יעל, באתי לאפר אותך בהשראת סבתא שלך. סבתא בעצם הייתה הדמות הכי משמעותית בחיים שלי, גם בגלל שהתייתמתי מאימא בגיל מאוד מוקדם, וגם בגלל האישיות שלה. נתחיל עם עריכה של פריימר על הפנים, שנותן קצת מראה. קצת, קצת, קצת זוהר לאור. היא הייתה אשת רב חובל, אשת של איש ים. הזדמנות מדהימה להיזכר בה ולנסות ככה לחשוב על מה שהיא הייתה בשבילי ובכלל. התמונה שבחרנו לשחזר בעיניי מייצגת את השמחת חיים שלה לצד הבן זוג שלה. נותנת לך נגיעה של צללית זהב. אני חושבת שסבתא שלי היא הייתה האישה הכי יפה בעולם. היה לה שיער לבן עד הטוסיק, והיא תמיד אספה אותו באותה צורה, ואני היחידה בערך שראיתי אותה מפזרת אותו. זה היה משהו מאוד אצילי. לוקחת עיפרון שחור, והטריק שלי הוא מאוד מאוד פשוט. אני פשוט עושה את הכנפות של האייליינר לפני שאני מתחילה עם האייליינר, בשני הצדדים, בודקת שהם סימטריים, ואז אני עוברת עם האייליינר, כשהיד כבר בטוחה. סבתא נפטרה כ-4 חודשים אחרי שהתגייסתי, וזה היה הפרידה הכי, הכי, הכי קשה ועצובה שלי מכל מה שעברתי. ועכשיו אני עובדת מהחלק התחתון של הריסים. ראית מה עשיתי? ועכשיו שיש לי את ההזדמנות להיכנס לדמות שלה, זה מדהים בעיניי. ואני חושבת שזו חוויה שתישאר איתי לכל החיים. עברתי על התמונות של סבתך ובחרתי את התמונה של סבתא וסבא על הסיפון בלוק המאוד נשי, המאוד אצילי, אבל המלא נוכחות וכוח. בבקשה. זה מסתדר לי עם הדמות שלה ועם השילוב של האופי שלה בין הרכות לעוצמה, ואשמח לנסות.